מה השם? שירה כהנא. מאיזה קרוספיט? עיר דוד. מהמם, וזה המוקדמות לרייזה. דמבל של 15, הקו שלנו. מעולה. אני שמה טיימר מפה. מצב טיסה. מעולה. יופי. טוב. אנחנו נתחיל עוד 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, יופי. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, עוד אחד. יופי, מעולה, מצוין. 1, לגעת בקו. 2, כן. 3, 4, 5, 6, 7, טוב. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, טוב שירה, 16, 17, 18, 19, 20, עוד אחד לעבור את הדמבל ויד לדמבל. הלאה, 18. גו, כן? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, כן? כן. 10, יופי. 11, 12, 13, 14, 15, 16, עוד 2, 1 ו2, אלופה, לברפיז. 1, לעבור בקו. 2, 3, כן, 4, 5, 6, 7, 8, 9, קצב מצוין. 10, תשמרי, תרדי רגל, תעלי רגל, הכל טוב. 11, 12, 13, 14, 15, 16, עוד 2. 1, ורק לעבור. 2, יופי. עוד 5, 4, 3, 2, 1, קטן עלייך, ולא לגעת ברגל. 2, 3, 4, 5, 6, תנעלי ידיים. 5, 4, 3, 2, 1, גו. 7, 8, 9, חזק עם הרגליים. 10, עוד 5. 1, 2, לא לגעת. 3, 4 ו5. יופי, יאללה, ברפיז. פשוט תמשיכי לעבוד גם עם לאט. 5. 1,
2, 3, 4, כן, 5, ו... כן, 6, 7, פלי, 8, 9, 10, פלי, עוד 5, תעלי רגל, כן, עוד 1, 2, לעבור מעל, 3, 4, ורק לעבור, יופי, תעשי 3, הלאה, גו, יד לדמבל, 3, 2, 1, גו, חזק עם הרגליים, 1, כן, 2, 3, כן, ו... 1, כל טוב, 2, 3, יד שנייה, ו... גו, 1, 2, 3, יד שנייה, 3, אז מתחילה את הברפיס, ו... גו, חזק עם הרגליים, תקפצי, הלאה, 3, 2, 1, גו, 1, 2, 3, יופי, 12 ברפיס, קטן עלייך, עוד 3, 2, 1, תתחילי, 1, כן? בסדר? 2, 3, 4, 5, לעבור מעל, 6, 7, הלאה, תמשיכי לעבוד, קטן עלייך, 8, 9, עוד 3, 1, לעבור מעל, 2, עוד 1, לעבור, יאללה, עושים 9, את יכולה להחליף יד כל פעם אם את רוצה, יאללה, 3, 2, 1, גו, תרחיקי את היד השנייה, 2, 3, 4, 5, תרחיק, 6, עוד 3, תרחיק את היד השנייה, 1, 2, תורידי, יאללה, 5, 4, תקפצי עם הרגליים, 2, 1, 2, זהו, הלאה, ברפיס, 9 ברפיס, את בזמנים מצוינים, הלאה, קדימה, 3, 2, 1, גו, קטן עלייך, פה האימון, 1, כן, 2, לעבור מעל, 3, 4, 5, 6, עוד 3, 7, על עוד 2, 1 ו... 2, יופי, 6 חזרות, הלאה, 3, 2, 1, לקפוץ, להרחיק את היד השנייה, 2, יופי, 3, 4, עוד 2, 1 ו... 2, יופי, 6 ברפיס, גו, עד בסוף, את יורדת מ10 דקות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, על היד אדם, 3, 2, 1, עד בסוף, להכניס את היד 1, 2 ו3, אלופה, הלאה, גו, ספרינט, 1, 2,
3. יפה מאוד.